דוגמה נוספת, אנחנו נגיד עוד פעם, ניקח את העיגול שמשמש כבסיס הסיבוב, ניקח את הקו שיוצא מהמרכז כלפי מעלה, רק בואו נשים את הזווית הסתכלות קצת יותר כזאת, והפעם סירו, הפעם אני מצייר ביד חופשית, מן הנקודה הזאת, את הצורה, כאילו את הצורה החיצונית של האובייקט שלנו. נעשה לו כאן כמה כאלה, ניכנס פנימה, ונחזור להתחלה. עכשיו אנחנו יכולים להתנהג באחד בשתי צורות. כמו שהראינו מקודם, אני יכול לסמן את זה, להגיד לו follow me ולהגיד לו את הצורה הזאת, ובזה נגמר העניין. והנה כאן המערכת סובבה את הגוף בצורה שכזאת. אפשרות אחרת, זה לא לסמן את העיגול בשלב הראשון, לא לסמן כלום, להגיד לו follow me, קח את זה, ועכשיו אני הולך, תסתכלו, אני מסובב ידנית על העיגול. אני הולך עם העיגול והצורה מסתובבת מול עיניי, אני לא חייב 360 מעלות, אני יכול גם לעצור בזווית יותר קטנה, נניח כאן רק חצי. ואז קיבלנו גוף שכזה, שהוא רק משמש כחלק מה... אנחנו רואים כאן שהוא חלול בתוכו, אם אני קצת אמחק לנו את החלקים האלה. ממש קיבלנו גוף חלול, גוף מעניין, עם כל החתך הפנימי וכל הצורות, ובסך הכל כל מה שאני עשיתי מקודם זה רק את הקשקוש הזה,